זה דברים שלמדנו גם כן, הרבה דברים שלמדנו מהמלחמה האחרונה. יש פה פיילוט חדש של אימוני קבוצות. אנחנו עושים אימוני קבוצות לכיתות כוננות, לצוותים רפואיים ולנשים, בעיקר לנשים. אנחנו מתאימים את האימונים לכל קבוצה וקבוצה. אנחנו עושים תיאומים לפני, ובהתאם לתיאומים שאנחנו עושים לפני, אנחנו מכשירים אותם, כגון צוותים רפואיים שאנחנו מכשירים אותם לירי תוך כדי טיפול בפצוע. כיתות כוננות הם קצת יותר מתגברים את עצמם בירי מאחורי מחסות, בירי במצבים של לחץ, ירי ביד אחת, ירי ביד החלשה, חס וחלילה וקרה ואנחנו נמצאים בתקרית והיד החזקה שלנו נפצעה, אנחנו נותנים תרגול גם ליד החלשה, והמגוון שלנו הוא מאוד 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 גדול. הרבה פעמים יש לנו קבוצות שהן הולכות ומתקדמות עם האימונים. מגן ישראל אנחנו עובדים בקשת גדולה, במגוון גדול של אימונים שאנחנו מתאימים את האימונים לכל קבוצה וקבוצה, ואחד הדברים הכי חשובים שלנו זה להעלות את המודעות של ביטחון, לא לפחד, לא להילחץ, ולתת ליורה את התובנות גם למה הוא עושה כל דבר ודבר, ולעבוד תוך כדי לחץ.